אותך, השר בנט, כי הרי ראש הממשלה נזף בך בישיבת הקבינט, נכון שהוא גם פרסם את זה בפומבי, הוא נזף בך בישיבת הקבינט, והוא רמז גם להתנהלות שלך בצוק איתן. ואני יודעת שנפגשת איתו ביחד עם השר אורי אריאל, נדמה לי ביום שישי לפני כניסת השבת, האם השארתם את ההדורים ביניכם? האם מותר לחברי כנסת לעלות עכשיו להר הבית? לאור הלחץ שהפעלתם עליו. אני אגיד לך בצורה מאוד חדה, גם בצוק איתן ירדתי לשטח, פגשתי קצינים וננזפתי ואני אמשיך להינזף, ולא אכפת לי כי זה חולל את השמדת המנהרות. אם אני מגיע לקבינט אחרי ששהיתי 24 שעות בשטח, והבאתי תוכניות מעשיות, אחרי שדיברתי עם שוטרים, ואם בגלל זה דברים משתנים, אני אמשיך להינזף בגאווה גדולה. התפקיד שלי הוא לא להיות נחמד, התפקיד שלי הוא לחולל ולקדם את המדיניות התקיפה, מדיניות של הרתעה, לא מדיניות של החלה, מדיניות שמוציאה את התנועות האסלאמיות מהחוק, מדיניות שמביאה עונשי מינימום לאבנים, מדיניות שמביאה יד קשה מאוד על המחבלים, דבר שלא היה קודם, אז לא אכפת לי שינזפו בי מכאן ועד הודעה חדשה. לי יש תפקיד וזה לשמור על ביטחון תושבי מדינת ישראל, ולא נזיפה כזאת או אחרת תשנה את העמדה הזאת. מהדברים שלך אני מבינה שראש הממשלה לא עושה את מה שצריך לעשות בלעדיך. את כל מה שיש לי לומר אני אומר בקבינט. האם כל התוכניות שאני מביא מתבצעות? לא, עדיין אין אימוץ של מתווה דין רחוב הגיא בעיר העתיקה כדיבן אבן גבירול. אני משוכנע שזה יביא את השקט חזרה, אבל האם יש שינויים? ואם זה לא יהיה? ואם זה לא יקרה? יש לי מוסר לביטחון פנים טוב, ו... אני לא פה בשביל לאיים עכשיו איומים פוליטיים. זה לא הזמן הנכון, אפשר ללכת לבחירות, זה לא הדבר הנכון. האם באמת זה מה שמדינת ישראל צריכה? אני, כמו בצוק איתן, אמשיך להילחם את מלחמת השטח, את מלחמת השוטרים, את מלחמת החיילים, את מלחמת התושבים בשטח, מתוך ידע של מה צריך לעשות. הבאתי את ההצעות המעשיות, חלקם ממומשות. דברים שבעבר לא קרו, עכשיו סוף סוף קורים. שנים, שנים, שנים שלא היה הרס בתים מהיר, עכשיו הטילו על שרת המשפטים, הילד שקד, הרס בתים, והנה נהרסו בתים ועוד יהרסו בתי המחבלים. האם זה כל מה שאני חושב שצריך לקרות? לא, בשביל זה אני בממשלה, עם 8 מנדטים, אעשה את המלחמה ככל שאני יכול, כדי להשיב את הביטחון לאזרחי ישראל. אני רק אומר לכולם, הגבורה של חיילי צהל וששל השוטרים היא כזאת שבכל התקלות, בכל אירוע, אזרחי ישראל ושוטרי ישראל גוברים, חותרים למגע ומחסלים את המחבלים. אני גאה היום להיות ישראלי. אנחנו חושבים ש... אני אגיד לך משהו בסיסי. כולם טוענים שהאלימות נובעת מהיעדר תקווה. אם רק ניתן להם תקווה, אז האלימות תיפסק. זה הפוך. האלימות התחילה עוד לפני קום המדינה, היא נובעת מתקווה. מהתקווה להשמיד את מדינת ישראל ואת העם היהודי שיושב בה. רק מהייאוש, ברגע שמתייאשו מלהעיף את היהודים מהארץ הזאת, רק אז יהיה שקט. ברגע שאנחנו הולכים ואומרים, מדברים על שתי מדינות, זה נותן להם תקווה. אני מאמין בזכויות של כל אזרח במדינת ישראל. אני בוודאי מאמין שאף אזרח ישראלי, גם לא יהודי, אסור שירים יד. אנחנו נשיב את הסדר על כנו רק על ידי יד תקיפה מאוד, קודם כל בעיר העתיקה בירושלים, וגם את הגל הזה, כמו עשרות גלי טרור בתולדות הציונות המודרנית, הגבורה של העם הזה תנצח. עומק, איך פותרים את הסוגיה הזאת לטווח ארוך, לא לטווח הקרוב, לא להפחיד עוד משפחה פלסטינית, אלא איך אתה פותר את הסוגיה, את הסכסוך הזה? אני אבשר לך משהו, אין פתרון. מי שחושב שיש פתרון לדאש והחיזבאללה, על חרבנו נחיה? יש פה גל עולמי של טרור אסלאמי, על חוזקנו נחיה. על עוצמתנו נחיה. מה לעשות? אם נהיה פה נחמדים, אם אנחנו כל הזמן נתחנף ונחשוב שמרוב שאנחנו חותרים לטוב, זה יביא לסופנו. אנחנו צריכים להיות פה חזקים, אנחנו צריכים להיות בוודאי להושיט תמיד יד לשלום, אבל להיות מתוך עוצמה, לא מתוך ויתורים, לא לתת גרגיר אדמה לערבים. הרי כל זה תמיד נובע, נותנים משהו, ואז אנחנו מקבלים את האינטיפאדה הבאה. Okay. השורה התחתונה על, על עוצמתנו, על גבורתנו, אנחנו ננצח. לא על ידי להיות נחמדים, אלא על ידי תקיפות ואמונה ברורה שארץ ישראל שייכת לעם ישראל.